ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב רדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת אחרי מות, לא, אחרי מות, רק אחרי מות השנה, תשפ"ד. כאן אביב אמרנו איתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם אורינו ורבינו רב שמואל אליהו רבר אשלי צפת, וקודם כל אנחנו נגיד תודה להילן זיקרי. שכוח גדול, תודה רבה על כל העזרה פה, כיף להיכנס לאולפן, לראות החיוך היפה שלך, השם ישמור אותך תמיד. כן, בוא נגיד ערב טוב למורנו ורבנו, שלום הרב. שלום שלום. אני מבין שהקור בצפת בערב קצת מצנן את הרב. כן, ברוך השם. ברוך השם. בשם המאזינים אנחנו נאחל לכל כל המצוננים רפואה שלמה, ובמיוחד למורנו ורבנו. מה שלום הרב, בסדר? ברוך השם, תודה. כן? שקט פה, קצת אנשים שואלים על בל"ג בעומר, בעזר השם יהיה בסדר. כן, גם אם יעשו שטח צבאי סגור זה יהיה בסדר? אנחנו מקווים שיהיה פה ישועה, חייבת להיות ישועה. אנחנו הרבה עוסקים בצבא, לא צבא, צריך תפילה, חייבים תפילה. ו... חכמים למדו את הלקוחה של תפילה בעת מלחמה. כך היה עם משה רבנו והמלאק. צריך עוסקים הרבה בשאלה, יכנסו לרפיח, לא יכנסו לרפיח, מתי יכנסו לרפיח? בין לאומי בהאג. והרי לא נקבעים בהאג. נקבעים בלב שלנו. התפילה שלנו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. הוא המלך של העולם, תזכור את זה תמיד. אני חושב שקיבלנו כמה תזכורות בחודשים האחרונים, עד כמה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. וזה לא פשוט. לא פשוט בכלל, כי אנחנו ישבנו בליל הסדר הרב, ואמרנו שבכל דור הדור קם עלינו חלותינו. את זה אני חושב שלא צריך לשכנע אף יהודי. כולנו רואים את זה בכל דור ודור. גם פה, גם ברחבי העולם, גם בארצות הברית. השאלה עד כמה שאנחנו משכנעים את עצמנו בהמשך הפסוק של הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ואני חושב שכשיש לך מוצא שבת שבו יורים 331 טילים בליסטיים, כדבמים, טילים מוכוונים וכדומה על מדינת ישראל, ואף יהודי לא נשרט, אז אתה מבין שצריך קצת יותר להאמין והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ממש. אבל תראה, תמיד הנטייה שלנו להסתכל במה שהעיניים רואות. מה שמוחשי בעיניים בפיזי. בעיניים הפיזיות, בדיוק. בעיניים הפיזיות, מה שהן רואות, הן רואות כצבאמים וטילים וראש ממשלה וכנסת ועיתונות. זה מאוד צועק, העיתונות מאוד צועקת ומאוד ניכרת. אבל בסופו של דבר, אם אנחנו מתבוננים, אנחנו רואים אלוקים. תשמע, זה נטיית הלב להסתכל על מה שהעיניים רואות. להסתכל על מה שהעיניים רואות, מכיוון שהוא כביכול יותר מבטיח. אנחנו, לא יודע, אני תמיד אומר לילדים שלי, שכשאנחנו הולכים לרופא, אז אתה אומר לרופא, טוב, כואב לי הגרון, כואב לי היד, כואב לי הרגל, כואב לי האצבע, ואנחנו מצפים שהרופא יעשה משהו. שיבוא ויגיד לך, תקשיב, בוא, קח את הכדור הזה, תיקח, לא יודע מה, אפילו מרק שזה, מרק אוף של סבתא, בסדר? אבל אתה רוצה לעשות משהו פיזי, כדי להגיד לגוף שלך, אוקיי, אני יכול להתמודד עם זה. ואנחנו לא תמיד מסתכלים כלפי שמיה, וגם שהרופא אומר לנו, תקשיב, לך הביתה, תנוח יום, הכל יהיה בסדר.
לא, לא, מה זאת אומרת? אני לא צריך לקחת משהו? מן הרגשה של, רגע, איפה הדבר הפיזי? כך שזה לא רק בעניין של צבא. יכול להיות שבעניין של צבא, שאתה רואה אנשים, אנשים, חיות, אדם, פראי אדם, שעוברים את הגדר, עוברים את הגבול, ועושים את מה את הדברים הנוראים שעשו פה בשמחת תורה. אז אתה בא ואומר, תשמע, הנה, אתה רואה, שלא היה צבא, אז תראה מה קרה, לכן צריך צבא. ולכן קשה לבוא ולהגיד לאנשים, תקשיב, לא, נכון, הקדוש ברוך הוא הביא לנו צבא, הביא לנו הכל, אבל רגע, איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה? כי שהצבא לא היה שם, תראה מה קרה. ומה הוא עונה, מרב? זהו, אנחנו תמיד, תראה, מי שפותח ספר בראשית, שמות, כל ספר שתפתח בתורה, אתה תראה דבר מאוד ברור. מצד אחד, התורה אומרת לנו, אל תאמר כוחי ועוד שימד יעשה את החיל הזה. התורה מזהירה אותנו מאוד, לדעת, לסקל כלפי שמיה. אבל התורה אומרת לך, במקביל, אל תסמוך על הנס. תעשה כל מה שביכולתך כדי שהדברים יתנהלו בצורה של עולם המעשה. אנחנו יודעים שיש ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. זה לא דבר שהוא בא רק מהמקובלים. זה בא מהפשט של התורה. הפשט של התורה היא באה ואומרת לך, דע לך, ההתנהלות בעולם היא גם בצד הרוחני וגם בצד המעשי. יכול לבוא משהו להגיד לך, לא צריך צבא, די בזה שיש לומדי תורה. זה לא נכון, משה רבנו נלחם גדול האנשים הרוחניים בעולם, גדול הנביאים, יהושע בן נון, ולמד התורה לדורותיה, נלחם. דוד המלך. הוא היה איש... מה? דוד המלך. דוד המלך, רבי עקיבא. אלה אנשים שהם גדולי התורה לדורותיהם. הם אלה ש... נלחמו, והם אלה שפעלו ועשו כל מה שביכולתם כדי שננצח, כן? וזאת הלכה, הלכה יש מה שהלכה אומרת, יש מלחמת מצווה. זאת אומרת, זה מצווה, התורה מצווה, הקדוש ברוך הוא מצווה עליך להילחם. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לך, כי תבוא מלחמה בארציכם על הצער הצורר אתכם. תתפללו, נזכרתם לפני השם ומחת יוצרות, נזכרתם לפני השם לוקחם. התורה בעצמה אומרת לך, הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לך, תעשה את זה וזה. וכמו שהשם אומר למשה רבנו, אני מוציא ישראל ממצרים. נו, אז מה, ישר משה רבנו בחיבוק ידיים? לא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תשאר בחיבוק ידיים. לך לפרעה, פעם, פעמיים, בוא אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו. יש צד מעשי שזה חובה. פשוט חובה, וחובה להשתדלות גדולה. זה צד אחד. וצד שני זה לא צד שני, זה אותו צד מהכיוון השני. שאומר לבן אדם, תזכור, זה הכל מלמעלה. אל תאמר, כוחי ועוד צמיד יעשה את החיל הזה. אוקיי, שוב, אני חוזר לאותה נקודה, שכמה שאני חושב שבלב, בשכל, כולנו מסכימים ומבינים את מה שהרב אומר. בסוף, אתה צריך לשבת ולהגיד, רגע, אז אני שם עוד שעה עכשיו בתפילה, או שאני שם עוד שעה עכשיו להשיג עוד תרומה לחיילים? אני חושב ששם זה... שם זה מגיע לנקודה של כל יום ויום, רגע, אז מה אני עושה? מי שיודע שהתפקיד שלו עכשיו זה לשבת ללמוד תורה, אני מקווה מאוד שהוא הוסיף כמה שעות, והוסיף עוד תהילים, והוסיף עוד, בסדר? כדי להוסיף ולהרבות את התורה שהוא לומד. ואני מאמין שכל מי שנמצא במילואים, אז אם תמיד הוא היה מתלונן על ה-30 יום מילואים שיש לו בשנה, השנה הוא עשה, לא יודע, 220 יום, והוא אין לו בעיה גם להמשיך עוד 100 יום. אני שואל על האנשים שהם נמצאים באמצע. אותם אנשים שממשיכים ללכת לעבודה כל יום, נכון? יש להם ילדים בצבא, יש להם ילדים בישיבות, יש להם ילדים בזה, יש להם בנות זוג, בני זוג שמשרתים את עם ישראל בכל מיני דרכים שונות.
אבל בסוף, האם אנחנו עומדים ומוסיפים תהילים, ואם אנחנו עומדים ומרבים בתפילה, אם אנחנו מכוונים יותר בתפילה, אם אנחנו... שם אני חושב שהשאלה הגדולה, שעל רוב עם ישראל, לא אלה שנמצאים בחזית ולא אלה שנמצאים בישיבות, אלא כל המאזינים שלנו שיושבים עכשיו בבתים שלהם ושואלים את עצמם, רגע, אז מה אני עושה עכשיו? אני אגיד לך, כל אחד מאיתנו, שאני בטוח שהם משקיע הרבה בצד המעשי, צריך לדעת, חכמנו אמרו, תפילה עושה מחצה. מחצה זאת אומרת, אי אפשר בלעדיה ואי אפשר רק איתה. אני אומר את הדברים האלה כלפי אלה שבאים ואומרים, זה הכל בזכות לומדי התורה. אז אם זה בזכות התורה, בוא נראה מה התורה אומרת. והתורה אומרת לנו, התורה אומרת מלחמת מצווה, יש מלחמה להילחם. מלחמת מצווה זה לא מלחמה להתפלל, זה מצווה להילחם. זה מלחמת מצווה. אז מה הרב אומר? לכל אלה שנמצאים במרכז הרב, בהר המור, במצפה רמון, לעזוב את הישיבות עכשיו להתגייס? לא. אני אומר שצריכים גם וגם. כמו שאדם הפרטי צריך גם וגם, אז גם כלל ישראל צריך גם וגם. צריך גם את גם את זה וגם את זה. במרכז הרב היה ראש ישיבה, הרב ציודה, שהיה אומר... זה לא רק, זה לא או זה או זה. זה התורה, התורה אומרת גם זה וגם זה. זה לא שאנחנו ממציאים איזושהי תורה. זה מה שהתורה אומרת. אם זה מה שעשה אברהם... תורה מאוזנת. אז אתה אומר, זה מה שעשה אברהם, זה מה שאני גם אעשה. מעשה אבות, סימן לבנים, זה לא איזושהי דרשה. זה לימוד, אבל גם בפועל התורה מצווה. במיוחד מה שקורה היום אצלנו, שאנחנו נמצאים במציאות שבה אתה בחוש, בחוש רואה, יש צער, כי תבוא מלחמה בארצכם, אלא צער צורר אתכם. אז יש אחת ממלחמות המצווה, זה מלחמה להגן לישראל מיד צער, כמו שאברהם רודף אחרי ארבעת המלכים להציל את לוט. לא תעמוד לדם רעך. אתה לא יכול לראות שיש סכנה ואתה עומד מן הצד. זה לא יכול להיות. זה האלף בית של ואהבת לרעך כמוך. אני לא יודע אם יש בעולם אפשרות לקיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך יותר בצורה נכונה מאשר כשאתה אדם רואה את חברו טובה בים ומציל אותו, או שעומד חלילה מן הצד ואומר לא אכפת לי, זה בעיה שלו. זה באדם פרטי, פי אלף ופי כמה וכמה אלפים, כשמדבר על כלל ישראל, כשאתה רואה כלל ישראל נמצא בסכנה, אתה לא יכול להגיד אני עומד מן הצד. כשהרב אומר כלל ישראל, אז שהנביא אומר על הצער הצורר אתכם, שהרב אומר כלל ישראל, אני חושב ש אני לא יודע אם היה פעם זמן שבו כל העם היהודי היה מותקף כמו עכשיו. כן, זה המציאות היום, שיש היום סכנה לכל העם היהודי בדיוק כתוצאה ממה שקורה כאן במדינת ישראל. זה לא שלפני הקמת המדינה לא הייתה אנטישמיות, הייתה אנטישמיות גם לפני הקמת המדינה. אבל כל דור יש את האנטישמים שלו. פעם האנטישמים של גרמניה, פעם האנטישמים של ספרד, פעם של רוסיה, כל פעם יש להם תירוצים אחרים. אבל בשורה האחרונה, היום האנטישמיות היא מטורפת. מי שנמצא, מי שקורא, עוקב, מה שקורה היום באקדמיה בארצות הברית, פשוט חלחלה. או שהוא עומד נדהם, או שהוא אומר, הנה, שוב חזרנו. אני חושב שאם הייתי אומר לחברים שלי בארצות הברית לפני שנה
הייתי יושב איתם פסח שנה שעברה. והייתי אומר להם, חבר'ה, תוך שנה, אתם תראו, זה מה שיקרה בקמפוסים שלכם. היו מאשפזים אותי, אשפוז בכפייה על תרלול מוחלט. אף אחד לא היה מעלה על, על החשיבה או החלום הכי מטורף שלו, שהמצב הזה הגיע. וזה עניין של חודשים. עניין של חודשים. ואתה רואה את מה שקורה, ושוב, אני בשבועות האחרונים הייתי פה בארץ, ברוך השם, אבל אני מקבל את הסרטונים, ואני מדבר עם חברים, ואתה, הרי לאויו יש נציגים בכל כך הרבה קמפוסים בצפון אמריקה, ואתה שומע חבר'ה, אומר, תקשיב, נגמר פסח, אני לא חוזר לא חוזר לקמפוס. בפחד. אתה אומר, סליחה? זה מה שקורה בצפון אמריקה? אתה רואה השתלטות על, על, על בנייני ממסד, על האקדמיה הכי בכירה שיש, על ה-Ivy League בארצות הברית. ואתה אומר, אני עוזר, כאילו, זה באמת קורה? ואתה חייב לשאול את עצמך, כאילו, איך מאומות ומשתלטים שלהם על בניינים, וכאילו, כמו שלא האמנו בשישי לינואר, שאנשים פרצו לתוך הקפיטל, בכזה גועל נפש, אתה רואה את אותו דבר נעשה עכשיו, אבל בקמפוסים. ואתה אומר, רגע, והם מורידים לך דגלי ארצות הברית, ושמים לך דגלי פלסטין. זה הזוי. ראיתי שיהודי ניסה להיכנס לאיזה בית, זה משהו באוניברסיטה, אמרו לו, חביב, אתה לא יכול להיכנס. אתה מסתכל על התורם שתרם את המזנה, תורם שתרם אותו יהודי. ואתה נבנת ש-20% מהמבנים באוניברסיטאות בארצות הברית זה תורמות של יהודים. אפשר לעשות משהו יותר. השקיעו שם את כל כוחותיהם, את כל כישרונותיהם. עשו מאמץ אילאי בשביל לבנות את האקדמיה שתוביל את העולם. זה עולם יותר מתוקן ויותר טוב ויותר נכון, ואנחנו באופן אמיתי די מעריכים את המחקר המדעי. אבל עץ הדעת זה טוב ורע. יש בעץ הדעת חלק טוב. אפשר לומר, כל המחקר של מדעי הטבע, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה, אכן על זה הדרך, שזה מביא המון ברכה לאנושות. ברור. ויש עץ הדעת רע, שזה כל מה שקשור לפילוסופיה ומדעי הרוח, ששם... כל מה שקשור שם? מה? כל מה שקשור שם? אתה יודע, הפעם שאל אותי מישהו ללמוד תלמוד באוניברסיטה. אמרתי לו, תלמד רפואה ולא אל תלמד שם התלמוד. איפה תלמוד באוניברסיטה אל תלמד? ודאי לא מחשבת ישראל. כי מי שילמד שם מחשבת ישראל, ילמד את זה בצורה הכי עקומה שיש. אולי יש שם עליהם, ברור שיש שם אנשים טובים, אני לא אומר שכולם חלילה רעים, אבל הרוח הכללית באקדמיה, ושאם אתה שומע מישהו שהוא פרופסור למחשבת ישראל, אתה אומר, משהו שם לא בריא. לצערי, ראיתי את זה יותר מדי פעמים. אני מניח שלא כולם, ברור שיש אנשים טובים. אבל הפרופסור התלמוד, פרופסור למחשבת ישראל, זה אולי פעם היה טוב, היום זה... היום זה משהו לא, לא בריא. לא בריא. למה הרב אומר את זה? כן, לא יכול להיות שבר אילן יש פרופסור לתלמוד שהוא מלמד גמרא כמו שצריך? אני אומר שוודאי שיש אנשים טובים. חלילה, לא אומר שכולם גורים. אני אומר, האווירה הכללית באקדמיה היא אווירה לא בריאה. אנשים שלמדו מחשבת ישראל באקדמיה, אם היו מאמינים, יצאו כופרים.
אנשים שלימדו תלמוד באקדמיה, אם היו דתיים, שומרי מצוות, יצאו חיילי מצוות. ככה כולם הרב? לא. הרב אומר שיש סיכוי לזה. לא כולם, אבל זה האווירה, זאת האווירה. אווירה פרוגרסיבית, מבולבלת. זה הדגל הסודות היום באקדמיה, גם בישראל וגם בארצות הברית. זה מקום שאתה לא יכול לומר דעה שונה מהמיינסטרים. אתה לא יכול להגיד ניתוח מין, לעשות גבר, אישה, ואישה גבר, זה פסול. אם תאמר את זה, יזריקו אותך מהאקדמיה. אתה לא יכול לומר, יש דברים שאסור לומר, זה קודש קודשים. ובבית מדרש אפשר להגיד מה שאתה רוצה? מה? ובבית מדרש להבדיל אפשר להגיד מה שאתה רוצה? תשמע, בבית מדרש הכלל הוא שמתחילים בקטן תחילה, שבא לומר בית מדרש כל אחד צריך לומר את דעתו. תאמר את דעתך, אתה לא יכול למנוע להימנע ולומר את דעתך, לא תגור מפני אל תגור את דבריך, תבוא, תאמר, תסביר, תנמק, אף אחד לא יחסום אותך מלומר את דעתך. יש פסיקת הלכה בסוף. לא כל אחד פוסק הלכה לעצמו, אבל בשלב הדיונים, ההלכה אומרת, תתחיל מהקטן תחילה, כדי שהקטן לא ימנע מלומר את דעתו. וזה ככה לימוד בבית מדרש. בית מדרש, יש שאלות, קושיות, תירוצים, אפילו אברהם אבינו, מקשה על הקדוש ברוך הוא. מקבל את מה שאומר בסוף, אבל הוא אומר, אני מקשה עליך, ריבונו של עולם. איך אתה עושה דין בסדום? מקשה, הוא לא מכירים, נכון? זה בית מדרש. בית מדרש זה כל אחד, לא רק יכול, חייב, אסור להימנע מלומר את דעתו. חייב, זאת ההלכה. היום באקדמיה, אתה לא יכול לומר את דעתך, אם דעתך היא לא בדיוק כמו מה שאתה קבוע פרוגרסיבי, אתה פשוט פסול. אני על בשרי מכיר את זה, הרב אבי. כן. על בשרי. משפטים על גבי משפטים לאורך כל השנים. איך יעלתי לומר משהו שלא בדיוק מתאים ל... אני זוכר שפעם אחת באיזה רעיון רדיו, אמרתי, ערפאת הוא מוסח. המראיין בצד השני. מה רב מור? כך אמרתי. שערפאת הוא מוסח. המראיין בצד השני... אמר לי שאני מסית ומדיח. אז אני מסית, הוא רוצח. זה בתקופה שהחשיבו את ערפאת פרס נובל לשלום. אמרו לי, הוא קיבל פרס נובל לשלום, איך אתה יכול לומר עליו דבר כזה? אני לא רוצה לעשות פרס נובל. אתם חושבים שהוא איש שלום, אבל המציאות זה שהוא, המציאות העובדתית שהוא רוצח. אבל אני לא מוכן להיכנע. מה זאת אומרת? איך אתה יכול לומר דבר כזה? בבית המשפט, הפרקליטות הגישה נגדי תביעה על זה שאמרתי, הערבים הם אותם ערבים והיה מאותו ים. משפט, שאני נאמר, על זה הגישה נגדי משפט. איך אתה מייז לומר דבר כזה? איך אתה יכול לומר שהערבים הם לא בסדר? מה, הם האנשים הכי טובים, כולם שווים, כולם אותו דבר. אין דבר כזה, חלילה. זאת אומרת שאפילו פעם אחת גלי ישראל קיבל תביעה על זה שאמרנו דבר כזה באחד השידורים שלנו. אסור לומר דבר שהוא לא בדיוק תואם את הדעות של הפרוגרסיבים. זה השיטה, שיטה פסולה והגרועה. וזה מה שהביא אותם עכשיו למשבר כל כך גדול. שאתה שומע... איך נשיאת אוניברסיטה יודעת מה האמת, יודעת אבל שאסור לומר את האמת הזאת, זה משקרת מול העולם כולו. היא משקרת מול העולם כולו. לא, לא היו הפגנות נגד יהודים. כשכל התמונות מראות שהיו הפגנות, היא יודעת שאם היא תאמר את האמת, יפטרו אותה. על מדע שקרה. זה לא על מדע שקרה. העולם הוא לא שקר. לא, לא אמרתי שכל העולם הוא שקר, שבן אדם... כן, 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 אני יודע. אני ברור לי מה אמרת.
אני רק אומר שאני רוצה להדגיש, הייתי בראי תסקרים של רוב תושבי ארצות הברית, אפילו לא יהודים, יודעים מה האמת. יודעים, ברור להם מה האמת. רוב תושבי ארצות הברית הם האמת רואים, רוב תושבי העולם, אבל יש מוקדים שבהם אסור אמר את האמת הזאת. א', זה כואב לשמוע שאדם לא יכול להביע את העמדה שלו. מה? כל עוד הדעה שלך הוא לא... לא יודע מה. אדם חושב שצריך להשמיד את כל ה... לא יודע מה, את הדולפינים בעולם, בסדר? ומתחיל קמפיין להשמיד את כל הדולפינים. אני מבין למה... סליחה, הלו. יש פה צער בעלי חיים, יש פה חיות, מה אתה מסית לזה? אבל... לבוא ולהגיד, דעתי היא שמותר לעשות דבר כזה, ואתה אומר שאסור לעשות דבר כזה. אני חושב שהיופי של לבוא ולהגיד שיש אוניברסיטה, שיש אקדמיה, הוא שאפשר לשבת סביב שולחן עגול, וכל אחד יכול להביע את העמדה שלו. כל אחד יכול להציע את הרעיון שלו. הרי מה יקרה? אם אתה מרגיש שבתחומים מסוימים אתה לא יכול להביע את העמדה שלך, אז אתה גם תשמע את הפרופסור שלך שמדבר על איך לעשות ניתוח, ואתה תפחד לחשוב על מחוץ הקופסה. אולי הדרך שבו אתה תחשוב על איך לעשות את הניתוח הוא, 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 הוא דווקא יותר מהיר ופחות מסכן את החולה. אבל לא, אתה תהיה במצב שבו לא, אסור להביע עמדה, אסור לחלוק, אתה צריך להקשיב, אתה צריך להסכים, ולכן, כאילו, זה נוגד את כל האקדמיה, זה נוגד את כל הפילוסופיה, זה נוגד את כל צורת פיתוח העולם. אז זה הנקודה באמת, שאנשים צריכים להבין. יש דעת, זה מדעת העולם כבר, אנחנו יודעים את זה, שבדעת יש טוב ורע. הפירוש טוב ורע. כל אחד מבין את הטוב שבדעת, כן, כתוב מפורש ב... דעת עם מים. כן. דעת חסרת, מה קנית? נכון? אם אין לך אדם דעת, אתה יכול, אנחנו מתפלים, כל התפילה מתחילה בתפילה לדעת, על החוכמה בינה ודעת. כי אנחנו יודעים שבלי דעת ובלי חוכמה אין כלום. אין שום דבר. אם אדם הוא קנה... הוא לא קנה משהו, הוא לא קנה חוכמה, הוא לא קנה כלום. זה הכלל. נכון, ככה אנחנו אומרים ככה. אבל מצד שני, אתה יודע, שדעת דעת של עצמה יכולה להיות אסון, אסון, אסון. זה עץ הדעת. אנחנו רואים את זה בחוש. הרי מאיפה זה מגיע כל מה שקורה עכשיו באקדמיה? זה מה שכתוב אצל הנחש, נכון? שהנחש אומר... מרוב דעת, אתם כמו אלוקים. היום אנשים באקדמיה, פרופסורים, נכבדים נורא נורא נורא, הם מרגישים כמו אלוקים. מי זה אלה שיעזו לחלוק עלינו? מי זה המזרים האלה, שמעיזים לחגור לחלוק על החוכמה הגדולה שיש לי? אני, יש לי... תואר כזה ותואר אחר, הם באמת מאמינים בזה. הם באמת מאמינים שהם האלוקים של העולם. הם אלה שיכתיבו לנבערים את הערכים הנכונים. הרי זאת השפה. זו השפה שמדברים. אנחנו, בית המשפט העליון, נכתיב את החוקה להמונים הנבערים, לביביסטים, שהם כידוע לא מבינים כלום. הם עושים את זה מתוך דאגה למדינת ישראל, מתוך אהבת המדינה. אנחנו נכתיב לכם, נכון, עזור דמוקרטיה. הרב באמת מאמין בזה? כן. הרב חושב שמגיעים ממקום של דאגה לעם ישראל? כי הם חושבים שזה הדרך הנכונה. הם מאמינים שאנחנו... לא יודע, כדי להצדיק את דענתם, אז הם מספרים לעצמם כל מיני סיפורים, כן? כמה אנחנו רואים וגרועים, שאנחנו פועלים במרץ להביא את משם גוג ומגוג, ופועלים במרץ... שבלינקין בא ואומר, צריך להכניס עוד סיוע לעזה, הומניטרי.
למה הוא עושה את זה? כי הוא חושב שאמריקה היא החכמה והגדולה והמבינה, וישראל היא הפרובנציה מהמזרח התיכון. ואתם לא יודעים להתנהל, ואני אראה לכם מה בסדר. מערב לא חושב שיש פה ערבוב של דאגה לבחירות שלהם, ושהם צריכים לרצות את הציבור התומך חמאס בארצות הברית, ותומך... ברור שיש גם שוחד, יש גם אינטרסים אישיים. השוחד יעבי עיניך חמים ויפגש דבר צדיקים, אבל על השוחד הזה, הרי בסוף עץ הדעת זה גם פריטאים, וגם נחמד למראה, ונחמד להשכיל וכו'. יש פה גם כן צדדים פיזיים שמסמים את העיניים של החכמים. אבל בסופו של דבר יש פה איזושהי תחושה של יתם כאלוקים. הבלינקן הזה, או לא יודע מי בדיוק, האנשים האלה, הם מרגישים מורמים. אני כמה פעמים דיברתי עם אנשים כאלה, אתה בטח עברת את זה בעצמך. אתה שומע את הזכיחות, אתה מרגיש פשוט... לצורך כלל לא פעם מדבר עם אנשים שמלאים מעצמם. זה רחמנות. כן. רחמנות. יש אנשים שבטוחים שהם כל הצדק, והם הכי חכמים. זה עצוב לשמוע אנשים כאלה. כתובת באיוב, אמכם תמות חוכמה. אתם, אם אתם תמות החוכמה. יש אנשים שככה חושבים, הם בטוחים בזה. הם בטוחים בזה, והם בטוחים שהם נבחרו משמיים להביא את הברכה, והם חייבים לכפות אותה. תשמע, אתה חושב על שופטי בית המשפט העליון אצלנו, אתה שומע את זה. אתה שומע את הדברים האלה. הם אלה שיצילו את העם מעצמו. אני שואל את עצמי, הרב, לי יש אמונה. האמונה שלי אומרת שיש ריבונו של עולם. האמונה שלי אומרת שיש תורה, ואם אנחנו הולכים בדרך התורה, הכל יסתדר. משיח צדקנו יבוא, והכל. זאת האמונה שלי. אני משאל את עצמי שהרב מסכים איתי. והאמונה שלי גם באה ואומרת שיש לנו אויב מר שרוצה להשמיד אותנו, ואני לא הופתעתי בכלל, כמו רבים אחרים, שכל מה שאמרנו שיקרה בגירוש מגוש קטיף, קרה. אמרנו שיעופו טילים, לא כי אני גדול, ולא כי אני איש צבא, ולא כי אני איש מודיעין, כי מה לעשות? יוצא לדבר איתם. ואני שומע את השנאה שיש להם. ואני בא ואומר, תקשיב, אם הם ירו פצמרים על גוש קטיף, אז מה הסיכו שהם לא ישתכללו, וירו טילים על סדרות? כאילו, זה לא צריך להיות גדול דור פה. הכי פשוט. ושאני רואה כתבות, שאתה חוזר אחורה בארכיון, ואתה רואה את ראש הממשלה שרון, שמבטיח שאין סיכוי בעולם, כל ההפגנה שהייתה אז מול יד ושם, הרב זוכר אותו? שאמרנו כן. שתהיה שואה, אם ייצאו מגוש קטיף. נכון? מה פתאום? אתם הוזים, אתם מבטיחים, אתם נביאי זעם, נכון? כן, אני זוכר טוב מאוד מה זה. והדברים האלה חוזרים וקורים, ואתה בא ואומר, תקשיב, אני לא הופתעתי. כמו הרבה אחרים, לא הופתענו ממה שקרה. היינו כאובים, ועדים כן נשמתנו ועדיין כאובים על כל החטופים שלנו שנמצאים שם, ועל כל כך הרבה חיים של יהודים שאיבדנו פה במדינה, ואנשים טובים. אבל לצערי אני אומר, לא הופתעתי. אבל יש אנשים שמבחינתם האמונה שלהם הייתה, שבצד השני של הגדר יש אנשים טובים. הרי אם אני לא טועה, בבארי היו אמורים לחגוג באותו שבת איזשהו, בשמחת תורה, איזשהו... חג עפיפונים.
כן. להפריח הספרים של שלום לכיוון עזה. נכון? עכשיו, אתה בא ואומר, אנשים שהסיעו את החולים העזתים לבתי החולים בארץ, הכל התפוצץ להם בפנים הרב. ואני אומר את זה בכאב, כי אני מנסה להשאר לעצמי, מה זה אומר שיש לך אמונה, שאתה מאמין במשהו, וזה מתפוצץ לך בפנים. שאותם אנשים שהם היו בני בית אצלך בבית, מנצלים את הידע שלהם על הבית שלך, מנצלים את הידע שלהם על איפה גר רבשץ, ואיפה גר ראש המועצה, ואיפה גר האחות, ודואגים להוריד אותם קודם כדי שלא יהיה עזרה לזה, ומנצלים את זה שנתנו להם עבודה בסדרות, כדי לדעת איפה המשטרה, ולדעת מתי מחליפים משמרת, כדי... ואתה אומר לעצמך, תגיד לי משהו, כאילו... איך אתה מתמודד עם זה שהכל מתפוצץ לך בפנים? ואני לוקח את הדבר הזה עכשיו למה שקורה כרגע באקדמיה. ואני אומר, אם באקדמיה כל האמונה שלך היא פרוגרסיבית, והיא באה ואומרת, תראה, אם רק ניתן להם עוד, ואם רק נקבל אותם, ואם רק נפנק אותם, ורק ניתן להם עוד מלגות, ורק ניתן להם עוד מעמד, ורק... אז הם יהיו מרוצים. וזה מתפוצץ להם בפנים. אתה אומר לעצמך, תגיד לי משהו, הם חלמו שהם השתלטו על אותן מוסדות שנתנו להם את הכי הרבה מעמד בצפון אמריקה? על כל אותן מוסדות שהסכימו לתת תארים אקדמיים ומלגות ולימודים חינם לכל כך הרבה מכל המזרח התיכון? וזה מתפוצץ להם בפנים הרב. הם משתלטים להם על האולמות הכי, הכי מכובדים שלהם. הקמפוסים שלהם נראים כמו מחנה פליטים. השפה שם ערבית. אני לא יודע כמה הם באמת יודעים ערבית הרב. אבל הדגל שם הוא דגל פלסטין. פלסטין, כן. ואתה אומר, תקשיב, יש פה מישהו שהיה בפלסטין? יש פה מישהו שהסתובב בעזה? יש פה מישהו שהוא מתי שהוא צועק מהנהר עד הים, הוא יודע על איזה נהר מדובר ועל איזה ים מדובר? הרי אתה רואה רעיון אחרי רעיון, ששואלים אותם את השאלות הכי בסיסיות, אין לי מושג על מה מדובר בכלל. ואתה מבין שיש המון כסף מאחורי זה, שמשלמים להם לצאת להפגנות האלה, ואתה אומר, רגע, אז מי שיש לו באמת האמונה הפרוגרסיבית הזאת, ולא ליברלית, אלא פרוגרסיבית, כאילו השלב המתקדם יותר. ואתה אומר לעצמך, רגע, אז אם האמנתי בדבר הזה, אז איפה זה פוגש אותי עכשיו? מה אני אמור? אז אני יכול או להעמיק, סליחה רב, או שאני מעמיק את העקבים שלי בתוך החול, ואני אומר, לא, אני עומד עוד יותר על העמדה שלי, וכנראה שלא נתן להם מספיק, או שאתה אומר, רגע, זה מתפוצץ, ואני צריך לשנות כיוון. וזה לא קל לבוא ולהגיד, אני משנה כיוון הרב. אתה יודע, אבל אתמול קראתי מאמר בעיתון מעריב, של דוקטור רונית לוין, סנור כנראה, שמסבירה למה הדבר הכי חשוב עכשיו, והכי אמיתי עכשיו, זה להקים מדינה פלסטינית עכשיו בידי ושמרון. זה הדבר הכי, הכי חשוב, אין יותר חשוב ממנו, וזה יהיה, אם אנחנו נרצה, אם לא נרצה, ואין לנו שום דעה בנושא, וזה, וכולי, כאילו, שיחה שלהם, אתה אמור לעצמך? המאמר הזה נכתב לפני 7 באוקטובר, או אחרי 7 באוקטובר, מותר נכתב. הוא נכתב... זה מאמר, מה, אתם לא ברור לכם שאם אתם נותנים את יהודה ושמרון לפלסטינים, מה שהיה מאז זה יהיה מחר עם יהודה ושמרון? וכשאם זה יהיה עם יהודה ושמרון, אז יהיה על כפר סבא? אתם לא רואים את הדבר הכי פשוט והכי שקוף? אין לכם אפשרות לראות את זה? זה הדבר הכי ברור, מול עינינו. אבל אנשים בלי שום בושה כותבים את זה וזה ברור שיהיה, אגב, זה ברור שיהיה, אני חייב לומר איזה משפט. לי ברור שיהיה מה שכתוב בתורה,
יש אלוקים נשבע לאברהם, וקראת ברית עם יצחק ועם יעקב, זה מה שברור שיהיה. לא שום דבר אחר ברור שיהיה. אבל ברור שיהיה שלהם, זה ברור שיהיה. מה שאמרתי, זה ברור שיהיה, שיהיה בני פלסטינית, כי זה, אני כל מה דיברתי על זה. אתה שומע את הדבר, אתה אומר, אנשים, זה נשמע כמו, כאילו, אפילו על פתח גיהנום אדם לא עושה תשובה. זה בערך משהו ככה זה נשמע. אתה יודע שבאמת זה מאוד מזכיר את מה שהיה בגרמניה לפני השואה. היו כאלה שעד הרגע האחרון האמינו שהגרמנים הם העם הכי אציל והכי מטורבט והכי מנומס שיש. בטח. זה כמו שהיה ליהודים ברוסיה, במהפכה, בתיאורים הגדולים של סטלין, שמה שהוא קרא תיאורים גדולים זה להשמיד באכזריות את כל, את כל אלה שתמכו בו, היהודים שתמכו בו, שעמדו סביבו. שעזרו לו לשלוט ברוסיה, להשליט את הדיקטטורה שלו, הם אלה שהראשונים ששמעו בחייהם. זה מאוד מזכיר את מה שקרה בשמחת תורה בעוטף עזה. הם הראשונים. אלה של טרוצקי וכל החברים האלה, היהודים. הם אלה שרדף אותם סטלין והרג אותם. לפני שהוא הרג את ה... עצוב. זה משהו מטורף. והיהודים האלה, גם כשהם מול עיניהם ראו את ה... את הטליין, אמרו, בטח סטלין לא ידע מה שקורה פה עכשיו. יש סיפור יש איזה בחורה שהייתה אצל הרב שסיפרה לך סיפור דומה, לא? מה זה? יש איזה... כן, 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 יש לי סיפור מטורף על זה, באמת. נכון? אני זוכר את הסיפור הזה כשהתחתנתי, זה היה... הרבה מאוד שנים, ברוך השם. פחות שנתיים. הייתה בחורה אחת בשם נטשה, שהצליחה לצאת מרוסיה, לפני שהשערים נפתחו. ומה שאני זוכר, הייתה אחת הבודדות שהגיעו לארץ ישראל, והחלטנו בסביבה שלישית. וסיפרנו את הסיפור של הסיפור. איפה רבה היה גר אז? גרתי בירושלים אז. ואז סיפרה לנו... סיפור מטורף. היא אומרת, אמא שלה הייתה בריגה, אחת מרחשות המפלגה הקומוניסטית, הייתה הולכת ומרצה ומסבירה כמה המהפכה הקומוניסטית היא טובה לעולם, היא תביא שלום, היא תביא אחווה וצדק, וכו' וכו'. וככה גם אני גדלתי בתוך בית כזה, ושני אחים היו לי שגם הם היו כאלה מאוד, כל ערב הולכים מהרצאה ממקום למקום להסביר כמה הדבר הזה נכון, וכמה מערב טועה, וכמה ארצות הברית טועה, וכמה ישראל טועה, וכמה היהודים דתיים שמתעקשים לשמור על היהדות טועים, ורק סטלין ולנין והמהפכה. והיא אומרת, יום אחד, ערב אחד, בשעת ערב מאוחרת, דופקים על הדלת של הבית שלהם, אנשי המשטרה חשאית, וקוראים לשני האחים שלה לבוא לאיזשהו בירור. אנחנו מאוד דאגנו, מה זה משטרה חשאית באמצע הלילה, זה לא נשמע טוב. לא נשמע טוב. ובבוקר הודיעו לנו שעשו להם משפט בלילה, והסתבר שהם בוקדים במהפכה, היה להם משפט וגזר דין של מוות והרגו אותם, ואנחנו צריכים, אני האחות ואימא שלי, האימא, צריכים לשמוח שהעולם נטהר משני יסודות חתרניים כאלה. וזהו, הם יצאו משם, אמרו לו לבוא לקחת את הגופות, ונשארתי לבד עם אימא שלי, ואני אומרת לאימא שלי, תגידי, את עוד מאמינה בשקר הזה? את עוד מאמינה בשקר? תראי איזה שקר זה. תראי מה זה, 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 זה המהפכה שמבטיחה שלום. תראי איזה שקר. תראי איזה רצח. תראי איזה שפיכות דמים. את יודעת שהאחים שלנו מעולם לא בגדו במהפכה. תמיד היו נאמנים למהפכה, ואת וכולנו. ואז אמא שלי אומרת לי, את יודעת, כשחוטבים עצים, ניתזים שבבים.
זה היה איזו סיסמה של סטלין, שתמיד שאלו אותו כל מיני עוולות שהוא עושה, הוא אמר, אנחנו עושים מהפכה גדולה, מתקנים את העולם, פה ושם יש טעויות. ואימא שלי אומרת לי. ואני אומרת לה, אימא, חדולים, אני יכול לספר לך עוד הרבה מקרים אחרים שעוול שאת בעצמך ראית, היית וראית, כמה עוול. הרי בתקופה היא שדובר על הקדמה והמדע והטכנולוגיה ורוסיה היא בראש הקדמה של העולם, היינו צריכים לעמוד תור שעה כדי לקבל כיכר לחם בתקופה היא שאנחנו מדברים. אמרה לי, היית יכול להסתובב במוסקבה מקצה לקצה ולראות בן אדם אחד מחייך. זה המהפכה שתביא שלום וקדמה לעולם, תראי את אמריקה בתקופה ההיא. היא אומרת, כל מה שאמרתי זה לא, אמא שלי המשיכה להאמין במהפכה הקומוניסטית, אז אמרת לפחות אם את נצלית קשרים שלך שאני אוכל לצאת לישראל, וזה הייתה בודדה בתקופה ההיא, ממש אנשים בודדים הצליחו לברוח משם לעלות לישראל. וואו. היא הייתה אחת מהם. וסיפרנו את הסיפור המטורף הזה, איך אנשים ממשיכים להאמין בשקר, למרות שזה פוגע בהם כל כך קשה. וזה מסביר אגב איך יהודים נשארו במצרים אחרי יציאת מצרים, ואיך שיהודים רצו לחזור למצרים, אחרי שכבר יצאו מנקרא הים וכבר נתן תורה, ורוצים עוד לחזור למצרים. פשוט לא יאומן. אנשים נאחזים לפעמים במציאות, למרות שהם יודעים שהיא שקרית, ו... השקר תופח להם מול הפנים, הם נאחזים בשקר שלהם עד רגע האחרון. זה קרה במצרים, זה קרה בדורון ובגרמניה, זה קרה ברוסיה. זה קורה פה לשמאל הישראלי, לצערי. אחרי ששמחת תורה, יש עוד אנשים שמאמינים שצריך להיות שלום עם הפלסטינאים בעזה. גם אנחנו מאמינים שצריך להיות, אבל לצערנו אין לנו מי... לא, השאלה היא מי. אתה לא יכול לבוא לומר... בגלל שאין לי מים, זה לא אומר שאני שותה נפט. ההלכה היא ריאלית. היא לא מדומיינת. ההלכה היא דבר ריאלי. ההלכה אומרת, אסור לך להתכופף ליד גוי. אתם תכופפת כל החסקים בגב. מה, אתה לא מאמין שלא יישא גוי לגוי אחר? אני מאמין שלא יישא גוי לגוי אחר. עכשיו, הגוי הזה של ידי, צריך לזהר, שוכל להסתפר אצלו. שבמקרה לא יתאה ויעביר את הסכין מהסערות לצוואר שלך. זאת הלכה. הלכה היא מאוד ריאלית. היא לא חיה בדמיונות. אני שוחחתי עם לא מעט... ניצולי שואה. ומה שמאוד הציק לי, מאוד מאוד הציק לי, הרב יודע שנולדתי בארצות הברית, אני הרבה שנים בארצות הברית, קנדה, ובכל פעם שסבא שלי לימד אותי, סבא שלי זכרונו לברכה היה לוחם אמריקאי בצבא האמריקאי, ושחרר את מחנה מאטהאוזן גוסן באוסטריה. כחייל אמריקאי, שחרר שם יהודים עם כמה, ברוך השם, משפחה מקסימה שברוך השם הוא זכה להעביר אותם לארץ, אנשים שאנחנו חברים שלהם עד היום, חברים מאוד מאוד קרובים. אבל סבא שלי לימד אותי תמיד, תלך, אתה רואה ניצול שואה, לך דבר איתו, בטוח יש לו מה ללמד אותך. ו תמיד דבר אחד הציק לי שניצולי שואה אמרו לי. וזה שאבי, תמיד תשמור על הגב שלך, העם היהודי צריך לשמור על הגב שלו, כי אתה לא יודע מתי הם יתהפכו שוב. והייתי אומר, תקשיב, כאילו, עברנו את זה. די. העולם למד שאסור לעשות שואה. העולם למד שאסור לסנות העם היהודי. מספיק. המילה אנטישמיות זה מילה נוראית. אף אחד לא רוצה להיות אנטישמי. וכמה שהם צדקו, ואני טעיתי. ואני שומע את זה יותר ויותר ויותר.
ילדים ונכדים של ניצולי שואה, שאומרים לי, היום אני בטוח שאבא שלי או אמא שלי עומדים בשמיים ומסתכלים עליי, ושוב, הם לא שמחים עם זה שלצערם הם צדקו, אבל הם שומעים מהילדים שלהם ומהנכדים שלהם, סבא צדקת, אנחנו טעינו. וכנראה שהתורה כותבת, עשיו שונא את יעקב, זה לא סתם. השאלה אם זה רק שיעקב לא מתנהג כמו יעקב, או שזה לעולם יהיה ככה. רב? זאת אומרת, זו מחלוקת מאוד מעניינת בין גדולי ישראל, אבל הכלל שאנחנו יודעים אותו, שיש בתוך עשיו חלקים טובים ויש חלקים רעים, יש חלקים כאלה וחלקים אחרים. לכן כתוב שראשו של עשיו נמצא במערת המכפלה, כי יש חלקים טובים גם בעשיו, אבל יש חלקים רעים, וצריך מאוד מאוד להיזהר, לא להתבלבל. ההלכה נכון להיום זה עשיו שונה ליעקב. יבוא יום, ישתנה, תגיע לארץ, ישמחו עם רבים, יבוא יומות המשיח, אבל אנחנו לא מסדרים את המציאות לפי הרצונות שלנו. אנחנו קוראים את המציאות, יש לנו חלומות, לא נוטשים את החלום, לא נוטשים את המציאות, ועכשיו מנסים לייצר גשר ביניהם. גשר מעשי, שלב אחרי שלב, זה רבי עקיבא. כך למדנו מרבי עקיבא. אתה יכול לראות את השואלים, אתה יכול לראות את ירושלים בבניינה, ואתה אומר, אוקיי, עכשיו אני אתחיל לבנות את הגשר מהמקום שבו אני נמצא, של השואלים, למקום שבו ילדים משחקים ברחוב הזה. זה מה שהוא עשה, והצליח. לדמיין מציאות שלא קיימת, זה פשוט הזיה. אבל זה, לצערי, בשמאל הפרוגרסיבי, זה מה שעשו משך הרבה מאוד שנים, והתוצאה עכשיו מתנפצת לאנשים מול העיניים בכאב גדול, אבל זאת המציאות. אני באמת לא מקנה באנשים שהחלומות שלהם וההשקפה שלהם והאמונה שלהם מתפוצץ להם בפנים. זה חייב להיות הדבר הנורא ביותר. אגב, אתה יודע, רב אבי, הדבר הזה נכון גם בדבר נוסף, שהמציאות מתנפצת מול העיניים ואנשים מסרבים להכיר באמת. אתה יודע, בכל מה שאני נושא של ניתוחי מין, של שינוי מין, כן? זה אחד הדגלים הכי גדולים של הפרוגרסיבים, הטרנסים, שזה, מה זאת אומרת, מי יעיז בפקפק באמת האלוקית הזאת שזה ניתוחים ולהחליף? יש כל מיני כהנים גדולים שהם מספרים את הפלא והנפלא הזה של אין לך יותר חופש וחירות ואמת מזה. כל המחקרים מלמדים הפוך. כל המחקרים מלמדים שזה לא עובד, ושזה הרסני, ושזה מסוכן, ושזה מזיק. שזה לא עובד, פשוט לא עובד. זה לא עובד, כל הדמיונות לא עובדים. המציאות מוכיחה הפוך. זה מביא התאבדויות, ואי אפשר ללדת ילדים, זה מביא מחלות, זה מביא שיבוש כל המערכת הביולוגית של הבן אדם, אבל זה לא משנה האמת. זה ממש אנשים, ברגע שהם החליטו שזה האג'נדה שלהם, גם אם הציעו תגיד בדיוק את ההפך הגמור, הם ימשיכו לדבוק בעקרונות השקריים האלה, וילחמו בהם, עד שיתבואו בים סוף. הרי זה בדיוק הסיפור של פרו. פרו, גם אחרי שהכל ברור בעשר המכות, והשם הצדיק וכו', וכו' מוצאו, הוא דוהר עם כל הצבא שלו לתוך ים סוף. האמת מול עיניך, אתה רואה את הכל, מה אתה ממשיך תגיד סליחה, אתה הייתי שלום? לא, אין סליחה, אתה הייתי שלום. ולכת עד הסוף, להתנגש עם הקיר, עד ההתרסקות, לא כולם כאלה, אבל יש כאלה, וצריך לדעת שיש כאלה. אל תתפלא, אם אתה רואה בן אדם שכותב לך היום, אחרי 7 באוקטובר, אחרי שמחת תורה,
בוא נקים מדינה פלסטינאית, זה מה שצריך לעשות, וזה הגאולה, אתה אומר, בן אדם כנראה באמת, הוא במציאות שני דברים שונים. בא בוגי יעלון, אחרי שמחת תורה. 18 אנשים, חיילים, לא יודע מה. גיבורים. מיטב החברה הישראלית, נהרגו מאלי, שבכל תל אביב אין מספר כזה. הוא אומר לסגור את אלי. אתה אומר, בן אדם, אין לו, אין שום קשר בינו לבין המציאות. אין שום קשר בינו לבין המציאות. יש לו אג'נדה, יש לו דעה, הוא יודע מה האמת, מה הצדק. המציאות הכל כך מדממת, כל כך כואבת, כל כך מציאותית, כל כך מוחשית, היא לא משנה את דעתו. והוא ילך לאולפן ויסביר בכל הכוח למה הוא צודק. למה האמת איתו? למה העובדות לא משנות כלום? אז הנה, זה בדיוק מה שדיברנו, אבל על שאמונה מתפוצץ לך בפנים, אבל אתה ממשיך לדבוק בה. חלוטין. כן. טוב, הרב, אנחנו מגיעים לסוף השידור. אפשר להרחיב עוד הרבה על הנושא הזה, אין ספק, אבל אני חושב שהדרישה מאיתנו היא לחשוב עמוק יותר, ולראות איפה אנחנו... איפה אנחנו צריכים לעשות רי חשיבה. אם יש אמונה ואתה דוהר לתוך הים והים עליך, אז כנראה שזה לא המקום הנכון. כבוד הרב, אנחנו נגיד תודה ענקית לאילי זיקרי. תודה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של עיר צפת. ותודה למאזינים שלנו. שהכוח גדול, אנחנו נסיים, אבל לא לפני שנזכיר לכל המאזינים שלנו שאנחנו נהיה כאן ברדיו גלי ישראל. ביום שישי, כמו כל יום שישי בשעה 12 בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של יצפת, ועד אז נאחל לכולם לילה טוב, בשורות טובות ונעילה שלמה.